שמי אופיר גרינברג, אני פעיל בתחום הנדל"ן כבר למעלה מ-20 שנה. אני שמאי ורואה חשבון במקצועי. קבוצת אמי נדל"ן נבחרה על ידי כשותף מצוין לעסקים המשותפים שלנו, בגלל יתרון יחסי בולט של הצמד אמיר ומעוז יקותיאל, בעלי החברה. אמיר הוא עורך דין, מעוז הוא אדריכל, מתעסק בתכנון. הם בקיאים מאוד בהליכים בהוד השרון, אבל בקיאים מאוד בנפש האדם בהוד השרון ובאוכלוסייה, והם שותף קלאסי בשבילי כדי לעשות עסקים פה בעיר המתפתחת הזאת, ולהביא בעצם אזור המרכז ואת לב העיר תל אביב כאן לפריפריה שלנו בהוד השרון. ברוכים הבאים לסנונית הראשונה של מרכזי העסקים של אמיק כלכלית עסקים בע"מ. מרכז העסקים נווה נאמן, אמיק ביזנס סנטר. המרכז כולל 15,000 מטר של שטחים עיליים בנויים, 10,000 מטר של משרדים ו5,000 מטר של שטחי מסחר. בנוסף יש שטחי חנייה של כ7,000 מטר. מכרנו למעשה את כל המשרדים במרכז הזה. 10,000 מטר משרדים נמכרו לכ100 עסקים קטנים ובינוניים בכל סוגי הגדלים למיניהם. התחלנו למכור ב7,500 שקל למטר. מהר מאוד העלינו את המחיר לאור הביקוש האדיר, והמשרדים האחרונים נמכרו במעל 9,000 שקל למטר. אני שמח להציג לכם את רחוב סוקולוב בהוד השרון, רחוב שבחלק הצפוני שלו הוא מתחבר עם כפר סבא. יש לנו את כביש 531 שמשיק לרחוב הזה, שמחבר את כביש 6 ממזרח לכביש 4 וכביש 2 במערב. על המגרש הזה ניתן יהיה להקים מרכז מסחרי של כ7,000 מטר, שמעליו מגדל משרדים של כ20,000 מטר. בעיניי זה המגרש הטוב ביותר שיש פה באזור. אני שמח להזמין אתכם, ציבור המשקיעים, להשקיע בפרויקט המיוחד שלנו כאן באזור המתפתח ביותר של הוד השרון. נגישות מדהימה, מיקום מצוין, על תחנת רכבת, על צומת דרכים, בתוך שכונת מגורים מתפתחת, מודל עסקי מצוין עם יזמים מנוסים. בואו, השקיעו בנו ותהנו מתשואה דו-ספרתית באחוזים על פני בין 3 ל4 שנים. תודה לכולם על ההיענות ובהצלחה וישר כוח לכולנו. Fund it. Invest with the best.